ha avvivato. שבשלב כלשהו יהיו גם חילופים, זאת אומרת, מגשרים יהפכו לעורכי דין, ויש לנו גם את הנושא של צדדים. אז תראו, זה קצת בלגן בהתחלה, זה קצת מחייב אותי לשלוט בכם, אבל אני לא יודע אם מתקנים, אבל אני מניח שזה היה יכול לדבר איתנו לא מעט זמן על העניין הזה. תראו מה אני מבקש. אנחנו... מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעבוד את כל הסיפה במשמעת, וההתפתחות הכי טובה